כן. מצוין. אנחנו קצת משחררים את הידיים, כתפיים אחורה. מצוין. כן. כתפיים קדימה. מצוין. קודם, כל הזמן תנועות ברגליים. מצוין. אנחנו מתחילים עם מגרופים קדימה. צאו לדרך. אחד. וואו. טוב. מצוין. קדימה. יש. קדימה, קדימה. שימו לב, האגרופים קדימה. לא לתת לצד, לא לתת לצד. קדימה. קדימה. למעלה, עכשיו. וואו. מצוין. כן. למתוח את הגוף טוב טוב. מצוין. רגל הולכת הצידה. מצוין. קדימה. Let's get physical. ביום אהבה. מצוין. קדימה. מוכנות? עמידה קפיצות. כן, כן. מצוין. כן. ידיים למעלה, פיסוק. קדימה. אחד למעלה, אחד לפנים, סגורות רגליים. אחד, אחד, אחד. חוזרים לפיסוק למעלה. עכשיו. כן, מצוין, קדימה. פנטסטי. קצת לעלות לדופק. מוכנות? חוזרים לקפיצה. שתיים שתיים עם רגל ימין מתחילים. לדרך. מצוין. כן, תנו לי שתיים שתיים בבית. בואו. כן. מוזיקה. מכריחה אותנו לאחד אחד. עכשיו. פנטסטי. שימו לב, עוד עד 1, 2, 3 שיורדים למטה. שימו לב. כולם בבית מוכנות? לדל. 1, 2, וואו. 1, 2, דאון. 1, 2, דאון. יש. מצוין. בואו. פנטסטי. מצוין, קדימה. 4. עוד 3. עוד 2. ולשחרר, ימין על הבייסי, מוכנות? לדרך, ימין. קדימה. כן, קדימה. יש. איזה יופי. כן. קדימה. שימו לב, להיות בקצב. מוזיקה משתנה, דרך עולה למעלה, מוכנות? לדרך, וואו. קדימה, קדימה. צ'ה, קדימה, קדימה. אוי. מצוין, יש לנו עוד תרגיל חדש, חמוד כזה. יופי. קדימה. עוד שלוש חוזרים לבייסי. שתיים. חוזרים לבייסי. שימו לב, אחד, שתיים, ג'אמפ סקווט. להקשיב כמה פעמים אני אומר ג'אמפ סקווט. לבינתיים זה אחד. אחד, שתיים, ג'אמפ סקווט. מוכנות? יצאנו. אחד. תנו לי ג'אמפ סקווט. אחד, שתיים, אחד. שניים, ג'אמפ סקווט. אחד, שתיים. אחד, שתיים. קדימה, שלוש ג'אמפ סקווט. אחד, שתיים. ארבע ג'אמפ סקווט. מצוין. קדימה. אחד, שתיים. חמש ג'אמפ סקווט. מצוין, קדימה, קדימה. שש,
שלוש, ארבע, עוד אחד, חמש, אחד, שתיים, שמונה ג'אמפ סקווט, אחד, שתיים, שלוש, מצוין, ארבע, חמש, טסטי, שש, שבע, בואו נשאר למטה, יש, אנחנו הולכים ארבע לשם וארבע לפה. מוכנות? כולם ביחד. ארבע, שמאלה. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, ואחד, שתיים, שלוש, ארבע, או אחד, שתיים, שלוש, ארבע, הו, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, הו, אחד, דורית הישבן, ארבע, הו. קדימה, הופ, מצוין. טוב, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, הופ, אחד. פעמיים הלוך חזור. אחרון. פיצות קטנות. עוד מעט למעלה, ואחר כך קדימה למעלה. כשעובדים קדימה לא פותחים רגליים. זו, החוצה. קדימה, מצוין, לא לעצור, לא לעצור. כולם מוכנות אחד קדימה, אחד הצידה. יש, אחד. עוד מעט המוזיקה חוזרת, עובדים על הצד. מוכנות? צד, אחד. חמש, שש. שבע, שמונה, תשע, עשר, שתיים, פיצות. רגל שמאל מתחילה שתיים, שתיים. פנטסטי, לא לעצור. עוד עד אחד, שתיים, שלוש. לא לעצור. מוכנות? אחד, שתיים, שלוש. אחד, שתיים. אחד, שתיים. אחד, שתיים. אחד, שתיים. אחד, שתיים. אחד, שתיים, אחד, שתיים, לא לעצור את השיעור. ארבע, שלוש, שתיים, אחרון, רגל שמאל, בייסיק, מוכנות? יוצאים. לא לעצור! קדימה. יש. פנטסטי. עוד עד אחד, שתיים, סקווט אחד. מוכנות? צאו לדרך. אחד, שתיים, תנו לי ג'אמפ סקווט. אחד, תנו לי שניים ג'אמפ סקווט. אחד, שתיים בבית. שלוש ג'אמפ סקווט. מצוין. אחד, שתיים. ארבע. אחד, שתיים. מצוין, לא להפסיק, לא להפסיק. אחד, חמש, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, אחד, שתיים, שמונה. שמונה, אחד, שתיים, שלוש, שימו לב לידיים. ארבע, חמש, שש, שבע. נשארנו למטה. צד ימין, ארבע, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, ואחת, שתיים, שלוש, ארבע, ואחת. וואו, קדימה. מצוין, קדימה. תורידו את הישבן למטה. וואו. פנטסטי, ואי. מצוין, תנו לי עוד ארבע. עוד שלוש. שתיים. אחרון. ולשחרר. רגל ימין. דייסי, עבודה. קדימה. לא להפסיק, אנחנו רוצים
ליצור איזה גל כזה של עבודה, רצף ללא הפסקות. מוכנות? ידיים הצידה, לך. קדימה, קדימה. לא להפסיק. קצב בידיים. קדימה. מצוין. עוד ארבע, דרך למעלה, שלוש, שתיים, דרך שמאל למעלה. מצוין. קדימה. פנטסטי. שתיים, תחזרו לבייסיק. כל הזמן להקשיב. שמאל המרפק דרך וימינה. צאו לדרך. וואו. קדימה. אוי אוי אוי. לא להפסיק את העבודה. שלוש שמאלה, שלוש ימינה. ימינה. אוי איזה יופי. שמאלה. ימינה. וואו. שמאלה. פנטסטי. ימינה. תנו לי 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, נשארנו אחורה, רגל עוברת, קדימה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, מצד לצד עבודה, ו-1, 2, 3, אגופים קדימה, 5, 6, 7, 8, 9, 10, תנו לי עוד 5, 4, 3, 2, שחררו הכל. לא להפסיק. איזה יופי. כולם מוכנות? רגל שמאל. יוצאת בבייסי. יצאנו. קדימה. לא להפסיק. ידיים למעלה, מוכנות? איזי. כתפיים חימום. קדימה. המוזיקה טיפה ירדה. למה? כי עוד מעט אנחנו הולכים לקצב עם הידיים. מוכנות? צאו לדרך! קדימה! אוי איזה יופי זה! רגל ימין למעלה! שלוש, שתיים, תעשרו לבייסי. איזה יופי. עוד מעט ימינה. כולם מוכנות בבית? תנו לי ימינה. קדימה. שלוש ימינה, אחת, שתיים, שלוש שמאלה, קדימה, עוד קצת, אנחנו עדיין המוזיקה, היא לא הגיעה אותנו ל-12, להקשיב, זה הזמן ל-12, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, אחד, שתיים, נשארנו אחורה. מצד לצד, ואחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש,
7, 8, 9, 10, עוד 5, 4, 3, 2, מעברים קדימה, ו-1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 4, 4, 3, ושחררו. וואו! ישר אנחנו מתחילים. אחד שמאלה, אחד ימינה, אחד קפיצה למדרגה. עבודה. אחד. שתיים. תנו לי קפיצה. אחד. הכל בעדינות. שימו לב. אחד. שתיים. תנו לי קפיצה. וואו! אחד. שימו לב. עוד אחד. ואחר כך קפיצה בסמוכו. זה עכשיו. תנו לי קפיצה וסמוכו. תנו לי שמאלה. תנו לי ימינה. תנו לי קפיצה וסמוכו. וואו! אחרון. נשארנו אחורה. שש קיבות צמיחה. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, נשארתי למטה, רגל שמאל, פינה שמאלית, יד שמאל, עבודה, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, תשע, חמש, שלוש, ולשחרר! אוי אוי אוי. בואו נניח את הרגל ימין על המדרגה. כולם בסדר? מצוין. אנחנו הולכים אחורה, אוקיי? יוצאים הצידה, חוזרים דרך למעלה. מוכנות? תנו לה דרך. אחד, הצידה. תנו לי דרך למעלה. שתיים, הצידה. תנו לי דרך למעלה. שלוש. תנו לי דרך למעלה. ו, ארבע. מצוין. שש. וואו. שבע. תן. שמונה. תשע. אחרון. נשארתי אחורה. 12 מדרגה, 15 דרך. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2, דרך למעלה. 6, 7, 8, 9, 10, תנו לי עוד 5, תנו לי עוד 4, תנו לי עוד 3, 2, תחררו הכל, מצוין. מוכנות? רגל שמאל. צד שמאל, צד ימין, גם. לא מתחילים בייסטיק. צד שמאל. ימין, ימין. שמאל, תנו לי ג'אמפ. תנו לי ג'אמפ. אם אתם יורדים עם רגל שמאל מהמדרגה, יותר נוח להשתלב. מצוין. אחד ימין, אחד שמאל, ג'אמפ סקווט וסמוך קום. שימו לב, אפ, דאון, סמוך קום. אחד. תנו לי. כולם ביחד.
ביחד שש, כיבות סמיכה. עבודה, אחד, שתיים, שלוש, מצוין אתם, ארבע, חמש, לא נוריד יפן, שש, רגל ימין, פינה ימנית, יד ימנית, שול הדרך, חמש, עשרה, שתיים, ארבע, חמש, שש, איך שהזמן עובר, שבע, שמונה, תשע, עשר, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, שחררו הכל. וואו! אוי! אוי אוי אוי, איך שהזמן עובר. מצוין. בואו נסובב את המדרגה. איזה שיר יפה. שימו לב, התרגיל הוא מאוד פשוט. אנחנו עולים עם רגל ימין על המדרגה, מרימים את רגל שמאל ברך, יורדים, ועכשיו שמאל עולה, ימין עולה למעלה, אוקיי? שימו לב לתרגיל. וזה, אחד. עוד מעט אנחנו נעשה אחד ימין, אחד שמאל, ג'אמפ. אנחנו מפעם לפעם נוסיף תרגיל. מוכנות? תנו לדרך, אחד, שתיים, תנו לי ג'אמפ. כן, אחד, שתיים, תנו לי ג'אמפ. יש, אחד, שתיים, תנו לי ג'אמפ. יש עוד אחד כזה. וואו! עכשיו ג'אמפ לסמוך קור, קדימה, אחד, שתיים, לא להפסיק. מצוין, קדימה, אחד. בלי ג'אמפ, סמוך קור. עוד שתיים! אחרון! נשארנו כאן, ידיים למדרגה, עולים למדרגה סלו מושן 10, מוכנות? צאו לדרך, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, להיות מוכנות לקצב, 8, 9, תנו לי 15, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2, זהו זה! יש לנו כאן שלושה תרגילים שאמורים להקפיץ לנו את הדופק לשמיים. אוקיי, התרגיל השני, אנחנו נהיה בצד שמאל. רגל ימין על המדרגה. בואו נרד למטה, שתיים אחורה, שתיים אמצע, ארבע, עבודה, אחת, להדגיש את זה, שתיים, שתיים, אחת, שתיים, שלוש, מצוין, קדימה, שתיים, תרדו עם הברך, אחד, שלושה תרגילים, מצוין, ושתיים, זה התרגיל השני, כן, אחת, שתיים, אחת, שתיים, רק אחד אחורה, אחד, אחד אמצע, שתיים, אחד, אחד, שתיים, אחד, אחד, שתיים, אחד, אחד, שתיים, עוד אחד, אחד, אחרון, מצד לצד, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, 12, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, נשארנו בצד שמאל, מצוין, עולים, מעבירים את כל הגוף ימינה, צאו לדרך, אחד, יש, שתיים, קדימה, קדימה כולם, שלושה תרגילים, מצוין, קדימה, אחד, שתיים, אחד, שתיים, אחד, שתיים, אחד, נשארנו כאן מצד לצד, ואחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, תנו לי קצת כסף,
אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר האחרונים מהר. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, שחררו הכל. אז אלה היו שלושה תרגילים. פנטסטי. הנה יש לנו מנוחה. פעם שעברה התחלנו עם רגל ימין, הפעם מתחילים עם רגל שמאל. עלייה ירידה לבינתיים, עבודה, וחם. להיות מוכנות, עוד מעט אחד שמאל, אחד ימין וג'אם. אחד, תנו לי ג'אם. אחד, שתיים, תנו לי ג'אם. אחד, שתיים, תנו לי ג'אם. אתם רואים, שירה יורדת רגל רגל. לא חייבים לקפוץ. זה אחרון. אחד, שתיים, שום. אחד, שתיים, שום, שמוך קום. למה להפסיק? אחד, שתיים, שום ושמוך קום. מצוין. אחד, שתיים, תנו לי שום ושמוך קום. מצוין. אחד, שתיים, תנו לי ג'אם ושמוך קום. זה האחרון. אחד, שתיים, תנו לי ג'אם ושמוך קום. למטה, ידיים, לאט. אחד, שלוש, ארבע, חמש, קדימה, שש, מצוין, שבע, שמונה, תשע, 12 בקצב, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2, שחררו הכל. וואו. I said, say my name. First class ride to a lane. Swing as a lamb for the paper plane. Soon touch back in the end. 110 on the M, trying to take a chance. Spring fast back in my bag when I unzip that for the make it rain. רגל שמאל על המדרגה. ריסוק ברגליים. שתיים אחורה, שתיים אמצע, ארבע מעברים. לרדת למטה. מוכנות? של הדרך. שתיים, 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 שתיים. אחד, שתיים, שלוש. תנו לי תרגיל. אחד. Five, רק אחד אחורה, אחורה, אמצע, שתיים, אחד, מצוין, קדימה, אחד, פנטסטי, יש, אחרון, אחד, שתיים, רק עוברים וחוזרים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, אחד, נשארנו כאן, עוברים מצד לצד, אחד, תגיד שלישי עכשיו, לא להפסיק. ארבע, שלוש, שתיים, נשארתי בצד ימין, יש, עבודה, אחד, שתיים, שבע, שמונה, תשע, תנו לי קצב קצת, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, הכי מהר, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, זהו זה. בואו לכם שפיים, הגיע הזמן המשקולות. מצוין. אוי, איזה יופי זה היה.
אנחנו צריכים להזיף אותה, כי אחרת אין לנו מקום כאן. לוקחים את המשקולות. הרבה זמן לא עשינו את הקטע עם הרוטציה. אתם זוכרות? זה אחד, פה, זה ארבע, זה רוטציה. מוכנות? יד שמאל לדרך. אחד. יש. שתיים. מצוין. שלוש. עכשיו זה הזמן של הרוטציה. פה ירדנו. אחד, שוב פעם שמאל. מצוין. שתיים, קחו אחורה, תסתכלו על המרפק. שלוש, זה הזמן של הרוטציה. לעבוד לאט, תהנו מהמוזיקה. תנו לי רוטציה עכשיו. אוי, איזה יופי. מצוין. And the land is dark, and the moon is the only light we see. עכשיו זה רוטציה, כולם בבית. אחרון. תנו לי עכשיו רוטציה. תשארו בצד, שתיים, אמצע שתיים למטה, אחד, אף, מצוין, שתיים, שלוש, דארלינג, יום הוולנטיין, דארלינג, איזה שירי אהבה, פנטסטי, במיוחד לוולנטיין דיי, אני מקווה שהבעל בא עם פרחים הביתה, ושוקולד, טוב, אחד, שהשוקולד יהיה מריץ, שתיים, מצוין, שלוש, ארבע, תנו לי סינגלים לאמצע, אחד, מצוין, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, פנטסטי, שש, מצוין, שבע, תנו לי עבודה, שמונה, תשע, עשר, עוד שתיים, אחד, בואו נשאר באמצע כולם, נחזיק, נחזיק, נעשה רוטציה, ונעלה למעלה, מוכנות, תצאו לדרך, אחד, תשע, שתיים, מצוין, שלוש, לעבוד יפה, ארבע, מצוין, חמש, פנטסטי, שש, יופי, שבע, שמונה, תשע, עשר, תנו לי עוד שתיים, אחד, שתיים, נשארתי למעלה, יד יורדת למטה, שמאל, מחליפים ידיים, אוקיי? הידיים באותה פוזיציה, יש עבודה, אחד, שתיים, שלוש, פנטסטי, ארבע, חמש, מצוין, שש, פנטסטי, שבע, שמונה, תשע, עשר, תנו לי עוד שתיים, אחד, שתיים, נשארתי למעלה, מצוין, אני מוריד את המשקולת למטה, לוקח קצת קדימה, שימו לב ליד קדמי, אחד, שתיים, חוזר לכאן, וכולם ביחד, עבודה נכונה, אחד, מצוין, הברכיים, 90-90, יופי, אחד, מצוין, אנחנו לא מפסיקים, המשקולות לא יורדות מהידיים, יופי, קדימה, אחד, אין לנו להוריד משקולות, אחד, מצוין, אחד, תנו לי עוד ארבע, ארבע, מצוין, שלוש, שימו לב, שתיים, נשע
נשארנו למטה. כאן, מוכנות? יד סיפנית עובדת. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, קדימה, קדימה, כולם, חמש, שש, להחזיק שם, שבע, שמונה, תשע, עשר, עוד שתיים ביחד עם הגוף, אחד, שתיים ביחד עם הגוף, אחד, שתיים, קדימה, קדימה, שלוש, ארבע, חמש, קדימה, שש, מצוין, שבע, 12, 8, לא מורידים משקולות, 9, 10, תנו לי עוד 2, 1, שחררו הכל, לא להוריד משקולות, שחררו רגליים, כתפיים קצת אחורה, עבדנו עם קצת שמאל, עכשיו קצת ימין, מוכנות, ידיים קדימה, של הדרך, 1, 2, 2, שלוש, תנו לי רוטציה עכשיו, אחד, שתיים, מצוין, שלוש, תנו לי רוטציה בבית, עמידה ישרה, אחד, פנטסטי, שתיים, מצוין, להסתכל על הכתף, שלוש, רוטציה, את הרוטציה לאט, עוד שתיים כאלה, פנטסטי, שתיים, שלוש, תנו לי רוטציה, זה אחרון, אחד, מצוין, שתיים, לא לוותר, לא לוותר, שלוש, תנו לי רוטציה, תשארו למטה, כתפיים אחורה, שתיים לאמצע, שתיים למטה, מוכנות? עבודה, אחד, מצוין, שתיים, קחו כתפיים אחורה, מצוין, שלוש, לא קל, לא קל, ארבע, מצוין, חמש, שש, יש לנו רק עשר, שבע, ואז נעבור לסינגלים, שמונה, יש, תשע, אחרון, תנו לי סינגלים בבקשה, אחד, שלוש, פנטסטי, ארבע, חמש, לא לבטל שם, שש, שבע, שמונה, תשע, בואו נשאר באמצע, נסובב ידיים W, למעלה, אחד, שתיים, לא להפסיק, שלוש, לא להפסיק את העבודה, ארבע, חמש, עשר אתם, שש, כוח, שבע, איפה האנרגיה? שמונה, יום ראשון היום, תשע, נשארנו למעלה, יד ימין ירדה למטה באותה פוזיציה, שלי יד עליונה חליפים, אחד, קדימה, שתיים, מצוין, שלוש, אין הלחם, ארבע, לא מורידים משקולות, חמש, שש, מצוין, שבע, יש? שמונה, קדימה, תשע, עשר, תנו לי עוד שתיים, אחד, שתיים, נשארתי למעלה, יש, לאט לאט היד יורדת, מצוין, רגל ימין מתחילה לעבוד עם יד קדמית, תשו לדרך, אחד, שתיים, פה חזרתי למעלה, שתיים, הוא אחורה, והגוף אחורה, שלוש, ארבע, מצוין, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע,
רק יד קדמית. עבודה. שלוש. ארבע. חמש. לא לוותר עכשיו. שש. שבע. שמונה. תשע. עשר. עוד שתיים. תעשו עם הרגליים. רגליים. אחד. לקבץ שתיים, לקבץ שפן, שלוש, קדימה, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, שחררו הכל, שפכו לכם קצת מים, קדימה. וואו איזה יופי, וואו איזה יופי. יש לנו או משקולת גדולה או זוג משקולות, מה שנוח לכם, מה שיש לכם בבית. מצוין. אז אנחנו מתיישבים על המדרגה. שימו לב, זה קצת אחרת ממה שאתם מכירים. כן, לשחרר קצת, לנוח, תנו לגוף טיפה. פנטסטי. יש? מצוין. היא יורדת, לא יותר מדי, לא יותר מדי את הרגליים. היא יורדת למטה, וכשהיא עולה למעלה, היא הולכת אחורה עם הישבן, אוקיי? בואי קצת קדימה, הנה ראיתם? בואי קצת קדימה. מוכנות? שימו לב, אחד, אחורה, שתיים, תנו לרגליים, שלוש, לעקבים, ארבע, חמש, שש, לקחת אחורה, שבע, לקחת אחורה, שמונה, מצוין, תשע, עשר, אחד, תישארו למטה, רק עלייה ירידה עם רגליים, אחד, רגל, שתיים, רגל, שלוש, מצוין, ארבע, חמש, לא להפסיק בבית, שש, קדימה, שבע, מצוין, שמונה, לא להפסיק בבית, תשע, תנו לי קצת קצר, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, 12, 9, 10, 2, שחררו הכל. נשחרר קצת את הידיים. עכשיו אנחנו עושים את המשקולת, וישר מרימים ברכיים למעלה. אנחנו בהכנות לבטן. לתפוס את התנוחה הנכונה כאן, ונתחיל לעבוד עם הידיים. אחד, מצוין. שתיים, יש לנו 15. שלוש, פנטסטי. ארבע, חמש, מצוין. שש, יופי. שבע, שמונה, לעבוד בעדינות. תשע, עשר, עוד חמש, נשאר למעלה. חמש, פנטסטי. ארבע, שלוש, שתיים, נשארתי למעלה, משקולת לפנים, שמאלה, אחד, מצוין, שתיים, שלוש, ארבע, איפה אתם? חמש, ביחד איתנו, שש, ביחד איתנו, שבע, שמונה, שימו לב, תשע, מצד לצד קדימה, ואחד, שתיים, שלוש, 15, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, רק עוד חמש, עוד ארבע, שלוש, שתיים, שחררו הכל. מוזיקה ירדה לנו, איזה כיף, לשחרר. אנחנו חוזרים לתרגיל הזה שצריך ללכת אחורה. כן? ידיים, החוצה. יש? צאו לדרך. אחד, היא לוקחת אחורה. שתיים, על העקבים. שלוש, לדחוף עם העקבים. ארבע, יד עובדת. חמש, וואו. שש, מצוין. שבע, שמונה, אל תוותרו. תשע, עשר, עוד שתיים, היא תישאר למטה. נשארה למטה, רגל החוצה. תנו לי החלפות רגליים. אחד, שתיים, לעבוד לאט. שלוש, מצוין אתם. ארבע, אל תפסיקו. חמש, יופי. שש, שבע, עשר,
8 ואחר כך 12, 9. תנו לי 12 בקצב. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2, שחררו! וואו, איזה כיף! היא לוקחת את המשקולת וישר עולה למעלה עם הברכיים, ידיים למעלה, 15 עם המוזיקה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, אימון פרודוקטיבי מאוד, 8, 9, 10, עוד 5, 5, מצוין. 4, 3, פנטסטי, 2, נשארנו במעלה, יד קדימה, צד ימין, 1, 2, 3, 4, הפעם לא נעשה הפסקה, ישר נתחיל עם הצדדים, בלי הפסקות, מוכנות? יוצאים לדרך, ו-1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 4, 3, 2, שחררו הכל, מצוין, יופי, יש לנו בטן, מצוין, אז אנחנו יכולים להניח על המדרגה משרד, יש! יש לנו תרגיל פשוט לגמרי, אוקיי? שימו לב, הרגליים קדימה היא שוכבת, כשהיא עולה היא מפגישה את הברכיים עם המרפקים בעלייה. צאו לדרך, קדימה. אחד, תנו לי עבודה. שתיים, שלוש, מצוין. ארבע, אין לנו עוד הרבה, קדימה. חמש, שש, שבע, שתי דקות עבודה. שמונה, תשע, עשר, שתיים, אחד, היא נשארה למעלה. את פלג גוף עליון היא מורידה את הרגליים כאן, ועכשיו היא עובדת בטן רגיל. עבודה, אחד, שתיים, שלוש, מצוין, ארבע, חמש, קדימה, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, שתיים, מרפק ברך סלו מושן, עכשיו, אחד, תעבדו לאט, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, אחד, תנו לי קצת קצב בבית. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש. מוזיקה בקצב. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עוד עשר, עשר, תשע, שמונה, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, שחררו הכל. איזה יופי של ולנטיין דיי, אל תתעייפו, יש לכם עוד הרבה זמן הערב לחגוג, יש! יופי, לאט לאט אנחנו משחררים גם ידיים וגם רגליים. מצוין. פנטסטי. אנחנו מתיישבים, משלבים את הרגליים. עם המוזיקה הנפלאה אנחנו עולים למעלה בסיבובי ידיים. עד למעלה, למעלה. מצוין. ומהר למתוח פה למעלה, למעלה, חזק. שימו לב, מתיחה חזקה, להרגיש את הטרפז, אוקיי? ולאט לאט לשחרר את הידיים, יד אחורית נכנסת למתיחה. פנטסטי.
אנחנו משחררים, יד שנייה נכנסת למתיחה. לשחרר. שימו לב, אנחנו פורסים את הרגליים קדימה, לא, לסגור רגליים, ואנחנו מנסים להסתובב ולגעת במדרגה, כן, מתיחה חזקה, אפשר טיפה לקפל את הברכיים, קצת עוזר לנו. עכשיו כשאנחנו עוברים לצד השני לא מהר, קודם לאמצע, שנייה ואז לעבור. ולאט לאט לשחרר, פיסוק ענק עם הרגליים, יורדים למרכז. יד שמאל הולכת לרגל שמאל ויד ימין באה מלמעלה. פנטסטי. ליצור מתיחה, שימו לב לגוף, אוקיי? ולאט לאט היא עוברת לצד השני. יופי של עבודה. משחררים הכל, סוגרים רגליים, עוברים לעמידה, בעמידה יורדים למטה חזק, חוליה חוליה, תנו לחוליה חוליה לרדת למטה, לטלטל קצת את הכתפיים, למעלה למטה, הצידה קצת, וחוליה חוליה נעלה למעלה עם לב כזה של יום הוולנטיין, אנחנו אוהבים...